שלום וערב טוב לכם, אתם איתנו כאן בערב טוב כנסת, זוהי מהדורת החדשות שלנו כאן בערוץ כנסת. הרבה נושאים לפנינו, אבל אנחנו פותחים עם הבשורה הקשה שקיבלה הכנסת לפנות בוקר, עם פטירתו הפתאומית של, והמצערת של חבר הכנסת סעיד אלחרומי מרע"מ. אלחרומי, יושב ראש ועדת הפנים, בן 49, הלך לעולמו בגיל 49 לאחר אירוע לב, דום לב שקיבל בשעות הלילה. אלחרומי כונה כאן, כאפשר לומר במידה מסוימת, כבדוי, נציג החברה הבדואית כאן בכנסת, ונלחם רבות עבורם עד הצבעת אימנעות בהשפעת הממשלה. עוד קצת על האיש הזה, חבר הכנסת סעיד אלחרומי. אנחנו רואים שלום לטלב אסן, לשעבר חבר כנסת מטעם רע"מ. שלום לך. שלום רב. אתה חוזר מהלווייתו של סעיד אלחרומי. כן, אנחנו לפני דקות סיימנו את הקבורה בהשתתפות המונית חסרת תקדים, דבר שמצביע על אהבה הענקית שרוחש לו החברה הערבית בכלל והחברה הבדואית, לאדם מסור נאמן שכל חייו כמעט הוא עשה למען החברה הערבית בנגב ולטובת כלל הציבור, ואנשים מעריכים, וזה התפתח בהשתתפות העצומה והענקית בהלווייתו. ספר לנו קצת, טלב אסן, על אלחרומי, מתי נכנס לכנסת, איפה היה פעיל יותר, איפה היה פעיל פחות? אלחרומי הוא שבט אל-עזאזמי בנגב, הוא בוגר אוניברסיטת העברית בירושלים, הוא סיים פיזיקה, הוא היה בגיל צעיר, התחיל את הקריירה הציבורית כראש המועצה המקומית בשגב שלום, והיה עלייה מטורת במרחב הציבורי, הוא הוביל יחד איתי וחברים נוספים, ייסדנו את ועדת ההיגוי העליונה, שהובילה את המאבק נגד תוכנית פראוור ולמען הכרה ביישובים הבדואים, ובכנסת, בדעתי ה-20 אולי, הוא נכנס לכנסת במסגרת רוטציה למשך שנתיים, ולאחר מכן נבחר, אבל הכנסת חלפה לעתים קרובות. בכנסת הנוכחית הוא כהן כיושב ראש ועדת הפנים, היה עם הרבה תקוות, הרבה הבטחות. הוא אדם שיודע להכיל את השונה, להכיל את האחר, הוא איננו איש מחלוקות, איננו איש ריב או מדון, הוא אדם שיודע לעשות פשרות, להגיע להסכמות ולקדם את המטרה הציבורית. הוא אדם ענק, מקסים וסימפטי מאוד, ואבידה גדולה, אבידה גדולה לנגב, כל הנגב היום עצוב, טרגדיה אמיתית לאוכלוסייה הערבית בנגב. ככל שידוע לך, טלב אסן, פטירתו הפתאומית לופתה באיזושהי מחלת רקע, משהו שהוא עבר בתקופה האחרונה, איזה שהם סימנים שהובילו למוות הפתאומי הזה? לחלוטין, אני קרוב מאוד אליו. הוא יותר מחבר. אנחנו כמעט משוחחים מדי יום. הוא בריא לחלוטין, הוא לא מעשן, בוודאי הוא לא שותה, הוא לא שמן, לחלוטין הוא בריא, ולכן ההפתעה והתדהמה עם הפתאומיות שהייתה בפטירתו, כשהרב היה בשיא העוצמה והיה מלא תקוות, והוביל אחריו את הציבור הערבי, ואנחנו כולנו תמכנו בו, האמנו בו, כן. ואיבדנו גם חבר, גם ידיד, אבל מנגב איבד גם מנהיג. לדעתי הוא כן. גם ברמה של הפרלמנטר, אני לא זוכר שהוציאו אותו, קראו אותו לסדר. למרות כן. שהוא ידע לבטא את הכל, תחשי לבו, מבלי לא עולה. היה לו הלך רוח מאוד שקט. היו אומרים אנשים יש לו סבלנות, מה שנקרא אצלנו סבלנות של בדואי. אצלו הכל היה בנועם ובשקט, לא היה מתלהם כמו שאתה אומר, והיה ממתין לשעת השין שקרתה בבקרה גם כמו שציינו
בהשבעת הכנסת כדי לבצע את הדברים שלו, וכאמור בצורה הוא אחרת. הוא לא ויתר, הוא לא ויתר על עקרונותיו, נכון. הוא לא ויתר על הנאמים, אבל רוצה הוא עשה את הדבר הזה בצורה הכי נעימה, הכי מעולה, מתורבתת. הוא אדם, זה האופי שלו. אני רוצה לשאול אותך בדיוק בעניין הזה, טלב אלסאנע, ברשותך לסיום, מה רע"מ צריכה לעשות כדי לשמר את הכוח הזה, שצריך לומר, זה כוח אלקטורלי גדול של אנשי, של הבדואים בדרום שהצביעו לרע"מ בזכותו, בגללו, בגלל סעיד אלחרומי, ועכשיו מאבדים דמות כל כך מייצגת. יכול להיות שהם יאבדו גם את האלקטורט. מה רע"מ צריכה לעשות כדי לא לאבד את האנשים האלה, כדי להמשיך את, את הפעילות הזאת של אלחרומי? הציבור התומכים של סעיד הוא הרבה יותר גדול מהציבור התומכים של התנועה האסלאמית. הוא בעצמו תופעה, הוא ליקד הרבה אנשים חילוניים ואפילו קומוניסטים הצביעו בעדו, והתנועה הרע"מ חייבת עכשיו גם לדאוג לאישיות מהנגב שתדאג ותייצג את האינטרסים, גם תמשיך להעלות את הנושאים הבוערים של הנגב ביתר סט, כמו שאז עשה סעיד אלחרומי, כן. צריכה להיות המחויבת הקולקטיבית של רע"מ כלפי האוכלוסייה הבדואית בנגב. חבר הכנסת טלב אלסאנע, חברו של חבר הכנסת סעיד אלחרומי, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו לפנות בוקר. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. והמוות הטרגי הזה יכול לשנות, ונגענו בזה גם, את התנהלותה של הממשלה והקואליציה. קואליציית ה-61 הרגישה רגישה ממילא. אנחנו רואים שלום לטל שלו, הכתבת הפוליטית של וואלה ניוז. שלום, טל. שלום, יניר, ערב טוב. ערב טוב. אז כתבת על זה בהרחבה היום, מלבד באמת היותו של סעיד אלחרומי מין, איך נאמר, עצמאי, מאותם חברי כנסת עצמאים שיכולים לשנות את, את מארג הכוחות, ועכשיו אולי זה ישתנה, איך זה עוד הולך להשפיע? תראה, אני נגעתי בעיקר באמת בעניין שבקואליציה כל כך צרה של 61 אצבעות, אז האצבע של אלחרומי, שהוא במהותו א' עצמאי, ב' עם אג'נדה מאוד ברורה ונפרדת ומייצג ציבור מסוים, וג' בהרבה מובן, למרות הסגנון שדיברתם עליו, דיברת עליו עם חבר כנסת לשעבר אלסאנע, הסגנון העדין הזה, הוא בכל זאת היה קצת טראבל מייקר, הרי האצבע שלו הייתה האצבע החסרה לקואליציה בהשבעת הממשלה. אז במובן הזה זה בעיקר עניין של הלכידות של הקואליציה. חברת הכנסת אימאן ח'טיב, חברת כנסת לעתיד, שתיכנס במקומו, היא לא פוליטיקאית בעברה, היא לא גדלה בפוליטיקה, היא, יש לה עבר מקצועי מפואר בתחום החינוך והעבודה הסוציאלית, אבל במובן הזה היא לא מגיעה עם איזו אג'נדה נפרדת, אלא היא נאמנה מאוד ליו"ר רע"מ מנסור עבאס. אז במובן הזה יהיה, כשאנחנו, במיוחד כשאנחנו לקראת התקציב, שם צריך את כל 61 האצבעות, אפשר להעריך שיהיה לקואליציה יותר קל עם יותר קל עם אימאן ח'טיב מאשר עם סעיד אלחרומי. גם ביום-יום ובשוטף היו בחודשיים האחרונים כל מיני אירועים קטנים כאלה, שאפילו לא הגיעו בהכרח לכותרות, אבל פתאום פה היה איזה כפר שהגיעו אליו פקחי בנייה בלתי חוקית, ואלחרומי היה עושה על זה ממש משבר, מי שהופקד הרי על התיק הזה, הוא מזכיר הממשלה שלום שלמה, אז המשברים האלה לא יהיו יותר. אבל אתה, יניר, נגעת אחר כך בציוד שלך, בנקודה גם נוספת מאוד מעניינת ומאוד חשובה, שבעצם, ודיברת על זה גם עכשיו עם אלסאנע, שבעצם הנציגות הזאת, הקול שלו, הבדואי, הקול הרשמי של הפזורה הבדואית בכנסת, לא קיים יותר, וזה בעצם פותח פתח בשביל הרשימה המשותפת, להתחיל לחזר אחרי הקולות האלה, אולי לנסות להביא את הקולות האלה. ובאמת האתגר של רע"מ, לראות אם הם יכולים לשים מישהו במקומו. אז זהו, אז אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, לגבי חוק ההסדרים, הממשמש שובה, יכול להיות שיש שם גם איזשהו שינוי, כי הרי כל עניין הבנייה בדרום, והריסות הבתים בדרום, היה אמור להיות כרוך באישור של רע"מ, וספציפית של סעיד אלחרומי בחוק ההסדרים ובתקציב, אז עכשיו בעצם כל הסיפור הזה של הבנייה הבלתי חוקית, היא דחק לקרן זווית, או שרע"מ יהיו חייבים להבנתך לשמור על הגחלת הזו? קשה לי להאמין שהם יוותרו על זה. צריך להגיד, אלחרומי
נטל של הבנייה החוקית בתוך רם, דגל גם של כל המפלגה, הוא אולי היה הסמן הקיצוני, אבל אני לא חושבת שזאת, אבל אולי באמת, בטח בשביל המפלגות ימין בממשלה, בטח בשביל ימינה ובשביל תקווה חדשה, האירוע של אלחרומי היה בהרבה מובנים כמו קוץ קבוע כזה, כי כל פעם שהוא היה מצליח לבטל איזו הריסת בתים, הם היו חוטפים ביקורת על כך שהם יושבים עם רם בממשלה. לקראת, ספציפית לגבי חוק ההסדרים, אני לא חושבת שתהיה לזה בהכרח השלכה, אבל כן לגבי התקציב יהיה יותר קל. אגב, זה לא אומר שלא יהיו בעיות אחרות, כמו שאתה היה, יש הרבה בעיות עם חוק ההסדרם בכלל. נראה שדווקא האירוע של רם הוא לא אירוע משמעותי בחוק ההסדרים, ודווקא האירועים של מפלגות השמאל בקואליציה בנוגע לחלק מהרפורמות בתוכו הוא הרבה יותר משמעותי מאשר רם. גם צריך להגיד שמאז שאלחרומי מונה ליו"ר ועדת הפנים של הכנסת, שמעת עליו בקואליציה קולות אחרים. אנשים אמרו שהוא הפך להיות הרבה יותר קואופרטיבי, כי הרי אם הסמכות שהיא מחויבות, אז הוא היה מלכתחילה כבר עכשיו הרבה יותר מחויב ממה שהוא היה לפני חודשיים וחצי. כן. צריך להגיד שאלחרומי, אבל כן רואים את זה ושומעים את זה מכל חברי הקואליציה, הוא היה אישיות מאוד מאוד מיוחדת. אנשים מאוד העריכו אותו. אנשים העריכו גם את העמדה שלו, גם את הדרך שבה הוא עבד, גם את הנועם שלו, ולא של אימן חטיב, אין את כלל התכונות האלה, שחלילה לא יצא שבקואליציה שמחים על מותו בטרם עת, זו טרגדיה נוראה שיש לה השלכות על היציבות. טל שלב, הכתבת הפוליטית של וואלה ניוז, היה לנו קצת שיבושים, אבל הצלחנו לשמוע את עיקר דברייך, ואנחנו מודים לך על זה. תודה רבה, ערב טוב. טוב. עכשיו עוברים לביקור הראשון של ראש הממשלה נפתלי בנט, והפגישה, אפשר לכנות אותה גורלית עם הנשיא ביידן, פגישה ראשונה שלהם, היא תתקיים מחר בערב שעוננו, אחר הצהריים שעון ארצות הברית. אנחנו רוצים להתעדכן עם שליחת מקור ראשון, הכתבת המדינית הודיה קריש חזוני, שנמצאת שם בוושינגטון. שלום הודיה. שלום יניר. טוב, אז מה קורה היום? אתם כבר התחלתם את סבב הפגישות? היו עכשיו שעת צהריים פה בוושינגטון, הייתה פגישה ראשונה עם מנכ״ל איפאק. הפגישות עם אנשי צמרת הממשל שצפויות להיום עוד לא התחילו. האמת שהפגישה עם בלינקן הייתה אמורה לקרות בעוד 45 דקות. בינתיים היא נדחית קצת, ואחת הסיבות שבגלל אני נדחיתי, כי ברגעים אלה אמור להתחיל תדרוך לתקשורת המקומית עם בלינקן בבית הלבן, בנוגע למצב באפגניסטן, נושא שמן הסתם הרבה יותר מעסיק פה גם את צמרת הממשל, גם את דעת הקהל המקומית, ובאופן כללי יש לו השפעה די משמעותית על הביקור הזה, העמדה שהממשל ניצב בה, העיסוק, כל ככה, כל תשומת הלב, כל האמירה שלהם לגבי המזרח התיכון, מאוד מושפעת ממה שקרה. אז את אומרת שזה מושפע, וזה באמת מושפע, כי השאלה היא האם ביידן רוצה להראות שהוא שולט בעניינים במזרח התיכון, ואז יכול להיות שהוא ירצה להגיד איזושהי אמירה יותר נחרצת בחדר הסגלגל שם בשלב התדרוכים לתקשורת, לא תדרוכים, יותר נכון, הצהרות של הנשיא ושל ראש הממשלה בנט, או שבכל זאת הוא רוצה לשמר עם נפתלי בנט איזשהו קו ישיר יותר מרוכח, כמו שרומזים המתנגדים לממשלה הזאת, שבעצם הממשל האמריקני עושה לנו הנחות. קשה להאמין שהוא דווקא ייקח אותו למשהו יותר נחרץ, יותר סביר שלהפך. בוא נגיד ככה שהנושא הפלסטיני שלכאורה היה אבן נגף מרכזי תמיד מול ממשל דמוקרטי שמאוד רוצה איזה שהם מחוות לפלסטינים, אולי גם את תוכנית, פה מההתחלה לא היה. הממשל הנוכחי הזה לא התיימר להציג תוכנית שלום, הם כן רוצים לשפר את המצב של הפלסטינים, הם גם הבטיחו להם כל מיני מחוות שישראל לא אוהבת, כמו למשל עניין הפתיחה מחדש של הקונסוליה לפלסטינים שבתקופת טראמפ ככה צורפה לתוך השגרירות בירושלים. אבל דווקא באמת העניין אולי האפגני קצת משיג לאחור את הנחרצות שגם
ככה לא מאוד הייתה. זאת אומרת, לא ראינו שהם באים לדרוש מישראל איזה שהם דרישות. היה גם את הרעיון לניו יורק טיימס, שבנט נתן מוקדם יותר השבוע והתפרסם הלילה, שבו הוא התייחס לנושא הזה, והוא אמר גם בהתייחס למצב הפוליטי בישראל, הוא אמר, כולם יודעים שכרגע ישראל לא הולכת מצד אחד לא להחיל ריבונות, ומצד שני גם לא להקים שתי מדינות, לא תוקם מדינה פלסטינית, אנחנו עכשיו הולכים בדרך האמצע. יש לומר שגם ככה הנושא הפלסטיני לא היה בראש רשימת הנושאים, לא מצד ישראל ולא מצד האמריקאים. מבחינת ישראל, מה שהאנשים של בנט ככה מאוד מפמפמים, זה שהעניין האיראני הוא הנושא, יש להם איזשהו ככה, איזה חזון אסטרטגי שהם עומדים, שהם אומרים שהם גיבשו, שהם ישבו עליו בשבועות האחרונים, והם רוצים להציג לביידן, לממשל של ביידן, שעדיין, למרות השינוי באיראן, לא ויתר על השאיפה שלהם לחזור להסכם הגרעין, למרות מה שנראה כמו הקצנה שם, למרות העלייה של ראיסי לשלטון. זהו, אז רציתי לשאול אותך, הודיה, סליחה שאני קוטע אותך, רציתי לשאול אותך, האם האמירה של הרמטכ"ל כאן בישראל, הרמטכ"ל כוכבי, בתדרוך לכתבים, שאומר שישראל מכינה, אכן מכינה התקפה על איראן, האמירה הזאת היא מהדהדת בוושינגטון? אתם מקבלים מנה איזשהם תגובות בפגישות עם האמריקנים או אפילו בתקשורת? כרגע היא עוד לא ממש הספיקה להדהד פה. העניין הזה אבל ככה נמצא ברקע הדברים. זאת אומרת, אם בסופו של דבר כן, אין הסכם, גם אם יש הסכם, ואיראן ממשיכה להתקדם לקראת גרעין, נמצאת ממש במרחק של חודשים ספורים, אם לא פחות מזה של פריצה לנשק גרעיני, מה עושים? זאת אומרת, כן. יש פה איזה ככה מין לימבו, אוקיי, אז מה עכשיו ישראל עושה? וכמובן שכל הזמן העניין הזה של הצבאי הוא תמיד נמצא מאחורי הקלעים באיזשהו מקום. בהחלט. הכתבת המדינית של מקור ראשון, הודיה קריש חזוני בוושינגטון, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, ובהצלחה לכולכם שם. תודה, יניר. תודה. נשארים בעניין הזה, אומרים שלום לשמואל רוזנר, מומחה לארצות הברית, שלום שמואל. שמואל רוזנר, מומחה לארצות הברית. שלום, שלום, ערב טוב. הנה אתה איתנו. טוב, אנחנו נדרשים לשוחח איתך בעניין ג'ו ביידן, הנשיא שנמצא בנקודה הזאת, אני חושב אולי בנקודה, ככל שאתה יודע, אפשר להגדיר את הנשיאות שלו ארוכה, בנקודה אולי הכי נמוכה, רואים את זה גם בסקרי דעת הקהל, בכל מה שקשור למזרח התיכון. איך אפגניסטן משפיעה על ירושלים, במילים פשוטות? טוב, בלי שום ספק, ג'ו ביידן נמצא כרגע בנקודה הנמוכה ביותר בקדנציה הקצרה שלו עד עכשיו, ולא רק שהוא נמצא בנקודה נמוכה, הוא גם נמצא בתחילתו של שבוע מאוד קריטי בקדנציה שלו, משום שהנסיגה מאפגניסטן היא תהליך שעדיין בהתרחשותו. כלומר, ג'ו ביידן הציב יעד לקצה הנסיגה, שהוא סוף החודש, הוא לא רוצה כרגע לוותר על היעד הזה, למרות שכמה מהיועצים שלו כבר מציעים לו ומאיצים בו קצת לדחות את תאריך הנסיגה, וברור לגמרי שהימים הקרובים יהיו קריטיים מבחינתו, או שהנסיגה איכשהו תתארגן על עצמה ותתבצע כראוי, או שהוא ייאלץ קצת להתבזות ולדחות את תאריך היציאה, או שנראה מראות קשים לאפגניסטן, וזה כמובן יהיה הדבר הגרוע ביותר מבחינתו. מה שברור הוא שנפתלי בנט נוחת בוושינגטון ברגע שמבחינת הממשל ישראל נמצאת בו בסדר עדיפות יחסית נמוך. אנחנו לא בראש סדר היום, נראה את זה גם היום כאשר שר החוץ בלינקן לפני הפגישה עם בנט ידבר קודם על אפגניסטן עם עיתונאים, ונראה את זה גם בסדר היום של התקשורת האמריקאית, שלא תציב את הביקור של בנט בראש סדר החדשות. זהו, אז שאלה אם חוסר העניין בצורה כזו או אחרת האמריקני היא משהו שהממשלה בישראל הייתה רוצה? כלומר, האם למשל משרד החוץ האמריקני, שהוא, בוא נאמר, דעתו ידועה, הוא בכל זאת יפעיל את הלחץ, יודע, אם זה לא ג'ו ביידן, אז אולי זה יהיה בלינקן בצורה כזו או אחרת, או אנשיו, גם ללכת לכיוון הפלסטיני, ובעיקר במה שמונח על השולחן כרגע, וזה הסיפור האיראני, שארצות הברית בטח לא רוצה את ישראל, עושה כל מיני פעולות עכשיו. אני לא חושב שהביקור הזה נועד להפעלת לחץ על ישראל, אני חושב שהביקור הזה נועד כדי להראות תמיכה בישראל, כדי ליישר קו עם ישראל פחות או יותר על מה האמריקאים מתכוונים לעשות ומה הם מצפים שישראל כן או לא תעשה. נדמה לי שברור לאמריקאים שבזירה הפלסטינית אין כרגע איזשהו סיכוי להתקדמות ממשית, ואם לא היה ברור להם אז
בנט הבהיר את זה ברעיון שלו לניו יורק טיימס באופן שאיננו משתמע לשתי פנים. בנושא האיראני, תראה, האמריקאים בעצם ניסו לדחות את הפגישה עם ראש ממשלת ישראל עד לאחר שיהיה להם סיכום עם האיראנים. הסיבה שאנחנו רואים פגישה בין נשיא ארצות הברית לבין ראש ממשלת ישראל כל כך מאוחר ביחס לנשיאים קודמים, זה משום שהאמריקאים קיוו להגיע לפגישה הזאת כאשר יש להם כבר איזשהו הסדר פחות או יותר סגור עם האיראנים, ולהציב את ישראל בפני העובדה הזאת. מכיוון שהאיראנים כרגע גוררים רגליים ולא מוכנים להגיע להסכם, אז לאמריקאים לא הייתה ברירה אלא לקבל את בנט, אבל בעצם אין להם הרבה מה להגיד לו בהקשר האיראני. הם עדיין מקווים להגיע להסכם. בנט יאמר להם שההסכם לא רצוי, אבל גם הוא מבין שהוא לא יוכל לעצור אותם מלהגיע אליו, אם זה מה שהם ירצו בו. ומכאן והלאה מתחיל הדיון האסטרטגי על מה עושים במזרח התיכון ביום שאחרי. שמואל, אני בכל זאת אקח אותך עכשיו וננתק רגע את הביקור של בנט, שהוא התירוץ שלנו לשוחח בכל זאת על מה שקורה בתוך ארצות הברית. כן, אני, יש איזשהו דיסוננס, לפחות אצלי, שאני מנסה לגשר עליו בעניין הזה. כי מצד אחד, האמריקנים, מרביתם, לא רצו להמשיך ולראות את החיילים האמריקנים או נהרגים או נלחמים באפגניסטן וגם בעיראק. ומן הצד השני, התמונות של ההזדיבה, של הבריחה, אפשר לכנות אותה כך מאפגניסטן, מביאות את ג'ו ביידן לנקודת השפל. אז מה, זה בעצם איזשהו שלב שצריך כמו עשרת פלסטר שצריך לעשות, ולאחר מכן הציבור בארצות הברית יעריך את ג'ו ביידן והוא יחזור למצב טוב ולמעשה הם תומכים במהלך הזה? תראה, זה לא פעם ראשונה שאנחנו מגלים שבוחרים ואזרחים של מדינות הם לא תמיד הדבר הכי קונסיסטנטי ועקבי שקיים. אתה יכול לחשוב על סיטואציות כמו למשל השבת נעדרים ושבועים בישראל, שהציבור תמיד מאוד לוחץ על הממשלה לעשות את זה, אבל אז כשמתברר מה המחיר כאשר הדבר הזה קורה בפועל, אז מיד אנשים מתהפכים על הדבר הזה ומרגישים שאולי מוטב היה לא לקיים אותו. ברור לגמרי שהציבור האמריקאי לא מעוניין בשהות נוספת באפגניסטן. ברור לגמרי שהאופן שבו הנסיגה הזאת מתבצעת נראה לציבור האמריקאי כמו סוג של השפלה שהם גם לא מעוניינים בה. הם היו רוצים להחזיק את המקל הזה בשני קצותיו, הם היו רוצים גם להיראות כמו אימפריה, וגם שלא יהיו להם חיילים באפגניסטן, ואם אתה אומר לי, אבל זה בלתי אפשרי, אז אני אסכים איתך, זה כנראה בלתי אפשרי, אבל זה מה שהציבור האמריקאי היה רוצה, וביידן קיבל את ההחלטה שלו ללכת, כן. על, איך אמרת, להסיר את הפלסטר הזה, וזה כואב, וזה לא נעים. השאלה אם הסרת הפלסטר תהיה כואבת לזמן קצר, או שכאשר הוא הסיר את הפלסטר, הוא פתח פצע, והפצע הזה ידמם לאורך זמן, מה שאומר שהכהונה של ביידן תושפע מהאירוע הזה, כן. לתקופה ממושכת יותר. שמואל רוזנר, מומחה לארצות הברית, כרגיל מרתק לשוחח איתך, תודה רבה. תודה לכם, ערב טוב. טוב, תודה. עכשיו אנחנו עוברים לעניין אחר, סגירת המעגל של הניסיון רצח שהסיר את המדינה, רושמת היום התקדמות משמעותית. בית המשפט המחוזי בבאר שבע הרשיע את אביעד משה בניסיון רצח של אשתו לשעבר שירה איסקוב, ובאופן תקדימי גם בהתעללות בקטין, שהכוונה היא לבנם התינוק הפעוט שהיה עד לאירוע. הנה הקטע שאמרה שירה לאחר הדין. מופתעת מאוד, שמחה מאוד. כולי רועדת, אני מתרגשת מאוד, בעיקר שה... האפוטרופסות נשארת אצלי, והוא לא יראה את כותלי הכלא, זה מה שכל כך הפחיד אותי ורעדתי מזה כשהגעתי. נסף עוד צדק היום. מסר, להיות יותר זהירות. אני ניסיתי בכוח לצאת מהבית, למרות הכל, ולא חשבתי שהוא יעשה דבר כזה, ולא נזהרתי. וזה היה יכול לפגוע בחיים שלי ובחיים של הבן שלי, ו... שיוחתי גם נשארתי בחיים. אחרי הפסק דין, יש תחושת הקלה? וכדי להבין מה משמעות פסק הדין התקדימי הזה, נגיד שלום לחברת הכנסת גבי לסקי, עורכת דין במקצוע ממרץ, שלום. שלום יניר. חברת הכנסת לסקי, אז שמנו דגש באמת על עניין ההתעללות בפעוט שהיה עד לאירוע, זה צפוי להגדיל, אני מתאר לעצמי, את גזר הדין, לא את גזר הדין, למשל, את העונש בסופו של דבר, נכון? כן, מדובר בעבירה של התעללות של חסר ישע, של קטין, שהעונש המרבי לעבירה הזאת זה 9 שנים, ומאחר
הוא הורשע בעבירה הזאת יחד עם ניסיון רצח, אז זה אומר שמדובר בעונש נוסף, לא עונש בתוך הניסיון רצח, ואז זה בוודאי יגדיל את תקופת המאסר של האב המתעלל. חברת הכנסת לסקי, אנחנו רואים בעצם כאן את הכרעת הדין במשפט הזה, אבל תמיד יש את הפער בין זה לבין גזר הדין. בעניין הזה, לפחות על פי מה שאת יודעת, בתי המשפט עשו איזושהי התקדמות, כאשר הכרעת הדין היא כל כך משמעותית, גם העונש בסופו של דבר יהיה ככה משמעותי, או שעדיין אנחנו רואים את הפערים האלה? תראה, באמת יש עבירות שיש להם עונש מקסימום, ואני חושבת שזה אחד המקרים בגלל האכזריות, בגלל ריבוי המקרים וההמשכיות, זאת אומרת שהוא גם הורשע, גם בניסיון לרצח, גם בהתעללות של הקטין, אני לא רוצה להגיד אפילו שהוא בנו, ואני שמחה שהאפוטרופסות אצל שירה, ולכן אני כן חושבת שבית המשפט לא יקל בעונשו. הנסיבות פה הן חמורות ביותר. אנחנו צריכים להודות באמת ששירה נותרה בחיים, למרות שמקריאה בפסק הדין נראה שהכוונה לגמרי הייתה להמית אותה עם כל הניסיון. גם הוא אמר לה את זה תוך כדי שהוא ביצע את את המעלומות, ותוך כדי שהוא דקר אותה וחנק אותה, הוא גם כבר שאל אותה מתי את מתה כבר, או משהו כזה. זאת אומרת שהייתה פה כוונה להמית, ואני חושבת שבית המשפט יחמיר בעונש. יש עדיין לחכות לשמוע את הטיעונים לעונש, אבל אני בטוחה שתהיה פה ענישה מחמירה ביותר. חברת הכנסת לסקי, אני אנצל את ההזדמנות שאנחנו משוחחים, כאשר ראש הממשלה נפתלי בנט נמצא בארצות הברית, אז דיברנו מקודם גם עם הודעה קריש חזוני שנמצאת בוושינגטון, ועם שמואל רוזנר שהוא מומחה לארצות הברית, והרוח הכללית שנובעת מזה זה שנדמה שזה איזשהו ביקור נימוסין כזה, ביקור היכרות. השאלה אם אתם במרץ דורשים יותר מהעניין הזה, בעיקר בפן הפלסטיני, כי נדמה שגם ארצות הברית, איך נאמר אפס, קצת מאבדת עניין. תראי, יש לנו, בעצם אנחנו מברכים על הביקור הזה, זה מאוד חשוב אחרי כל כך הרבה זמן של שלטון אחר, שראש ממשלה שמייצג ציבור מאוד רחב ומגיע וגם מכיר את ונפגש עם נשיא ארצות הברית. יחד עם זאת, במרץ יש לנו שני עניינים שהם חשובים גם לנשיא ארצות הברית, זה הנושא האקלימי של הסביבה, שארצות הברית והנשיא ביידן באופן קונקרטי מקדם בצורה מאוד מרשימה, אז אנחנו חושבים שזה חשוב גם להעביר מסר לישראל, שאנחנו גם צריכים לעמוד במחויבויות של ישראל בהסכמים, בהסכם פריז ובהסכמים אחרים, ובנוגע לשטחים, אני מקווה שגם תהיינה התייחסות לבנייה המתוכננת בשטחים, ושארצות הברית באמת יבהיר שזה לא מקובל עליה הבנייה החדשה בשטחים, בהתנחלויות, בוודאי לא בהתנחלויות המרוחקות, בעומק השטח. אבל היית שנפתלי בנט היום, בריאיון בניו יורק טיימס, נשאל, אז זה נכון שהוא אומר שתימשכנה הבנייה, הוא אומר שזה קשור לגידול הטבעי, אבל הוא אומר, אנחנו ממשיכים לבנות בהתנחלויות, אין שום הפסקה בעניין הזה, לא תהיה הקפאה. אז תראה, אנחנו, כמו שהוא גם אמר, הוא אמר, זה ממשלה שלא הולכת לסיים את הכיבוש, אבל גם לא הולכת לקדם את הסיפוח. והטענה שלנו שהבנייה בשטחים, בעיקר בעומק השטחים, בהתנחלויות המבודדות, בעצם סותמים את האפשרות של הסכם עתידים הפלסטינים. לכן אסור לבנות בוודאי בהתנחלויות המרוחקות, ואני מקווה שזה יהיה מסר ברור שייצא גם מארצות הברית. כן, בהחלט. עוד מילה אחת שלך, חברת הכנסת לסקי, לגבי חוק ההסדרים שצפוי להגיע אל הכנסת בזמן הקרוב. אתם במרץ או את באופן אישי חותמת את ידייך על חוק ההסדרים כפי שהוא נראה כעת? לא, בוודאי שלא. אני קודם כל חייבת לומר שאני חושבת שזה פגם מהותי ודמוקרטי בכלל, כל העניין הזה של חוק ההסדרים, וזה צריכים לעשות בזה שימוש קטן ככל הניתן, וחוק ההסדרים עכשיו כפי שאנחנו רואים אותו הוא חוק מאוד גדול ושמביא המון רפורמות שזה לא המקום שלהם. אנחנו במרץ מתנגדים באופן נחרץ
לרפורמה ברגולציה, שבעצם מהווה שינוי משטרי ומרוקן מתוכן את ה... את הרגולציה של המשרדים השונים. אנחנו גם מתנגדים כמובן לרפורמה בחקלאות, שאנחנו חושבים שזה הולך לפגוע לא רק בחקלאים, אלא גם בצביון ובעצמאות של מדינת ישראל. ואנחנו מתנגדים גם לרפורמה בגיל הפרישה, ואנחנו עושות כל מה שניתן כדי להוציא אותם רפורמות מחוק ההסדרים, לפצל אותם, לדון בהם באופן מסודר, כדי שאפשר יהיה לתת מנגנוני הגנה גם לחקלאים, גם לנשים, ולהוציא לגמרי את הרעיון הזה של הרגולציה, להעביר את כל הסמכויות למשרד האוצר, ולרוקן מתוכן את המשרדים המקצועיים. חברת הכנסת גבי לסקי, עורכת דין מרץ, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה. עכשיו אנחנו קופצים לגבול עזה, שם מתחילים שוב האימותים בין הפלסטין לבין כוחות צהל. צריך לומר, אירוע בינתיים בעצימות נמוכה, רוצים להבין בדיוק האם... עולה שם העצימות. אנחנו אומרים שלום לאמיר בורפורט, הפרשן הצבאי של וואלה ניוס. שלום אמיר. שלום לך ולצופים. מה קורה שם? אז כמו שכולם חשבו, יותר נכון, העריכו כבר אתמול שחמאס הפנים את המסר, לא רק מהצד הישראלי אלא מהצד המצרי. ביום ראשון סגרו לו את המעברים, ישראל נערכה משמעותית, הרבה יותר רחב לאורך כל קו הגבול, כדי לסכל אפשרות של חדירה לתוך שטח מדינת ישראל. בשעות האחרונות הגיעו אלפים לאזור הגדר, והפגנות, חבלות בגדר, בחלק מהמקרים אפילו טיפסו עליה והתלבטו אם נרד את הצד הישראלי. מספר מצומצם של אש חיה לעבר מפגנים אלימים כנראה עשתה את ההבדל. וכמו שכולם מבינים בשעות האחרונות, כשכמאס רוצה... לרסן את הציבור שלו, אז הוא יודע איך לעשות את זה. מה, כי הירי הצהלי הרחיק אותם בהוראת חמאס? תראה, היה ירי צהלי גם ביום שבת. בדיוק. רק ששם הירי לא עבד. הוא לא עבד מהסיבה מאוד פשוטה, שיש מסיתים ויש מדרבנים ויש מלהיטים את הרוחות. אני לא, דווקא במקרה של יום שבת אני לא יודע אם כסף היה מעורב, אבל מהר מאוד אתה מבין שמשהו שם לא רציונלי. אתה לא רץ אל הגדר בידיעה שיורים עליך ואתה ממשיך לרוץ. עכשיו מה שקורה בשעה האחרונה, העסק קצת מתחיל לדוח, הסיפור עדיין לא הסתיים, כי יש לנו את הלילה, אף אחד לא מוצא מכלל אפשרות שישוגרו רקטות. אני לא אוהב להשתמש במושג הזה סוררים, זו המצאה של צה"ל. מבחינתי כל מה שקורה שם זה באחריות חמאס, בידיעת חמאס, כל הברקים, קצרי חשמל... ופורשים, אני משאיר לצבא לדברר את ארגוני הטרור, אני לא אוהב את זה. אני חושב שצבא לא צריך לדברר את הצד השני, אלא צריך לנתח, להסביר את הצד שלו ומה הוא הולך לעשות. אז מערך הגנה האווירי של צהל נמצא כרגע פרוס דרוך בכוננות די גבוהה, כי לא רוצים להוציא מכלל אפשרות שאוקיי, גדר לא קרה כלום, אבל בלילה יפתיעו, וגם לזה צהל מוכן. אבל מי שתולה תקוות שתחלופי ומה ומחר יהיה שקט, אז טועה. אמיר, אני רוצה לשאול, מבחינת, אפרופו צהל, צריך מה שנקרא לנתח את המציאות, יש כבר איזושהי מסקנה שעולה מאירוע בשבת, בו נפצע אנושות בראל חדריה? מסקנה מאוד פשוטה. צהל עסוק בלהכיל בכלל הגבולות שלו את המציאות הביטחונית. אני ביום שישי הייתי בגבעת אביתר, כולם שכחו, אבל נשמתי גז מדמיע במשך כמעט שעתיים, וההנחיות שם מאוד מאוד ברורות, לצמצם כמה שיותר את החיכוך. אותו דבר קרה בשבת, יום למחרת. הייתי בשטח, שמעתי את ההנחיות, אני גם יודע לאחר מכן מהעדויות שאני אספתי, כוחות ביקשו לסגת לאחור, אתה צריך לדמיין עצמך, כולם אומרים גדר. יש באזורים מסוימים גדר כפולה, פעם אחת קו הגבול, ופעם שנייה מערבית לגדר שכולם רואים, אם אתה נוסע בשטח הישראלי, יש עוד גדר שמטרה היא להכיל מפגינים בדיוק בסיטואציה הזו. הכוחות מבקשים לסגת לאחור ואומרים להם לא. לא רק שאומרים להם לא, לא מתירים להם לראות על כל פלסטיני שחוצה את הקו שקבעו מראש עם מוטות ברזל, בחלק מהמקרים עם רימונים ועם אקדחים. אז אומרים קצינים בצהל, רחפן ואמצעי האיסוף לא יודעים לזהות אקדח ולא יודעים לזהות רימון. מצוין, למה הוא חוצה את קו ה-300 שאסור לו לנוע שם? ולכן צהל הכיל את האירועים ביום שבת, ניסה לצמצם חיכוך ושילם על זה במחיר מאוד כבד. יש לנו... לוחם מסתערב שעדיין נאבק על חייו ומאושפז בבית החולים סורוקה בבאר שבע, ועדיין
לא רק בזה תולים את הביקורת באוגדת עזה ובפיקוד הדרום, הרי הם המומחים לצדות השיבה, עשרות אלפים שמגיעים לגדר, אז איפה המסקנות, איפה הלקחים? בדיוק. איפה הארגון הלומד, לאן נעלמו כל אותם מפתיע זה. מסקנות? כן, בדיוק, זה היה לא, לא מפתיע, את מי זה מפתיע? אותך אולי זה אותי מפתיע, אותי אולי זה לא מפתיע. מפתיע, כן, אותך פחות, כי אתה בשטח, אבל הייתי יוצא מנקודת הנחה שיש איזושהי, כמו שאתה אומר, עקומת למידה, כי הרי זה לא אירוע ראשון, לא שני ולא שלישי, של התקרבות לגדר. התפקיד שלי ושלך זה לדעת למתוח ביקורת, לא רק לתאר את המציאות, ובין, מפעם לפעם לפרשן. כשאתה נמצא במציאות שבה מפקדים בכירים מאוד בצבא, כולל הרמטכ"ל, לא באמת עומדים מול מצלמה ונותנים שאלות, אוקיי? וחשופים לביקורת, אז אתה מצמצם את תהליך הלמידה באופן כזה שהם יודעים לדלג מגבעה לגבעה, אם אתה מבין למה אני מתכוון. אבל אם אנחנו נמשיך להיות ביקורתיים, במידה, בכבוד ובהוגנות, ונקוב עקב אחרי אגודל על כל תהליך ותהליך, אז יכול מאוד להיות שדברים השתנו, קרי פנסיות, קרי מזכורות לחיילים, קצת נגרנו הצידה, אבל זה קשור בזה. דוקטור אמיר בוחבוט, פרשן צבאי, וואלה ניוז, תודה רבה לך על הדברים האלה. יום טוב ושקט. תודה, תודה. טוב, מסיימים משהו אחר, חיוך. פתיחה מושלמת למשלחת הישראלית למשחקים הפארלימפיים בטוקיו. השחיין אייד שלבי זכה במדליית הזהב במקצה ה-100 מטר גב לגברים. שלבי מתחרה בקטגוריית הנכות S1 שנחשבת לקשה ביותר. הוא מוסלמי, גר בשפרעם, חרש ואילם מלידה, נותר משותק בגפיים בעקבות תאונה שעבר כשהיה בן 7. הערבי בישראל הראשון שזוכה במדליה. התקווה התנגדה בפעם השלישית בטוקיו, פעמיים באולימפיאדה ופעם אחת באולימפיאדה הפארלימפית. בשביל להבין את גודל ההישג והשלכותיו, נצרף אלינו את הפרשנית האולטימטיבית, מי שזכתה בשבע מדליות פארלימפיות בשחייה, קרן לייבוביץ', שלום לך. שלום וברכה. מדליית זהב ראשונה, תספרי לנו כמה זה קשה, כי לי זה נשמע קשה בצורה בלתי ניתנת לתיאור. גם משותק בגפיים התחתונים, גם הגפיים העליונים לא מתפקדים באופן מלא, וחרש ואילם. נכון. כמה קשה שאתה מדמיין, תכפיל את זה פי מיליון, ואתה אולי תצליח להבין מה עובר האיש הגיבור הזה. ואיך עושים את זה בפועל? איך שוחים ככה? מצד בצד. כמו ששוחה שחיין בריא. העובדה שהגפיים שלו לא מתפקדות, העובדה שהוא לא מדבר, והעובדה שהוא לא שומע, לא מורידה מהנפישות שלו, הוא סלע יצוק, אחרת הוא לא היה יכול להתמודד עם האתגרים שהוא יכל להם. את מכירה אותו באופן אישי? אני מכירה את יד מהשלבים המוקדמים של הקריירה שלו, כשהוא רק התחיל. אני לא פעילה כספורטאית כבר 10 שנים כמעט, אז הקשר הוא לא קשר קרוב מעכשיו, אבל אני מכירה אותו היטב. עכשיו, אנחנו מכירים את האולימפיאדה, יודעים שכמובן, איך אומרים, המלכה היא האתלטיקה, וכמובן גם השחייה. גם במשחקים הפארלימפיים, השחייה נחשבת ליוקרתית כך? גם במשחקים הפארלימפיים השחייה נחשבת מאוד יוקרתית. זה מקצים מאוד תחרותיים, אנשים שמתאמנים המון. אני בזמני הייתי מתאמנת 15 אימונים בשבוע, זה הרבה עבודה. עכשיו, להיות שחיין זה הרבה עבודה, גם אם אתה בריא זאת הרבה עבודה, כשאתה נכה עוד יותר. עד רבה, בוודאי. דובר לא מעט במהלך האולימפיאדה על המימון הלא קיים לחלק מהספורטאים. זה קורה ככה גם במשחקים הפרלימפיים, או שפה יש תמיכה ממשלתית אחרת? לא, אני קראתי עכשיו שיעד יקבל תגמול, זה לתגמול שמקבלת לינוי. אני חושבת שאם יש איזשהו הישג שלי שאני יכולה להתגאות בו, זה ההתייחסות שלכם להישגים של ספורט הנכים, וההתייחסות של הממסד פתאום להישגים של הספורטאים הנכים. העובדה שהוא מקבל תגמול זאת התחלה ראויה. כן, לגמרי. קרן לייבוביץ'. אבל אני יודעת שיש לוועד הפרלימפי ספונסרים, אני צר לי, אני לא מעורה בעניינים כדי לומר לך את השמות, אבל אני יודעת שההתייחסות לוועד הפרלימפי השתנתה,
שיש התייחסות של גופים שנותנים חסויות, ההתייחסות של המדינה עדיין, לוקה בחסר. עד עכשיו הייתה לוקה בחסר, כן. לוקה בחסר בעיניי, כן, אבל זאת ההתייחסות לנכים בארץ בכלל, אז זה לא מפתיע. זה גם נכון. אולי זה מעלה במשהו את הצורך לדאוג לנכים באופן כללי וגם לנכים הספורטאים. קרן ליבוביץ' זוכת שבע מדליות בשחייה על יד שלבי שזכה במדליית הזהב היום. תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה. וממש לקראת הסוף, קריאה ראשונה של חוק ההסדרים צפוי לעלות בקרוב כאן בכנסת. ראשי המועצות, ההנהגה החקלאית וחברי כנסת המתנגדים לרפורמה בחקלאות בתוך חוק ההסדרים ובכלל. אנחנו היום כינוס חירום במועצה האזורית גזע, אנחנו אומרים שלום לעמית איפרח, מזכ"ל תנועת המושבים ויושב ראש התאחדות חקלאי ישראל, שלום לך. ערב טוב. טוב, בינתיים זה בתוך חוק ההסדרים, כל הרפורמה, כולל הדברים שאתם גם לא אוהבים, יש איזשהו דין ודברים, אתה רואה איזושהי תזוזה מבחינת הממשלה, אולי דרך הכנסת הדברים יצאו החוצה? לא, את הממשלה זה כבר עבר כרגע, אנחנו נמצאים בהערכות ומרכזים את המאמץ שלנו, לקראת הקריאה הראשונה בשני לתשיעי, מה שאנחנו עשינו בעצם עם המכתב של חברי הכנסת, זה בעצם לבוא מתוך הקואליציה, לאותן מפלגות שתומכות במרחב הכפרי, שהקולות שלנו נמצאים אצליהם, בעצם לשכנע אותם שהרפורמה, כפי שהיא מוצגת, היא תפגע בצורה אנושה בחקלאות הישראלית ובחקלאי הישראלי, ואגב, בטווח הארוך גם בצרכן הישראלי, ולכן אנחנו ביקשנו מהם להתנגד, ואכן כבר 18 חברי כנסת, שזה בערך 33% מחברי הקואליציה מתנגדים, ואנחנו מתכוונים להמשיך, כאשר השלב הבא זה כמובן לרתום את ראשי המפלגות של אותם חברי כנסת, ולהוציא את פרק החקלאות מחוק ההסדרים, ולהיכנס לדין ודברים בצורה מסודרת ולא תחת חוק ההסדרים. אתה חושב שזה משהו אפשרי? מה אומרים לכם חברי הקואליציה? כי אנחנו שומעים כמה חברי קואליציה שמה שנקרא הולכים לימינכם, אבל הם קולות ספורים. לא, תראה, אני מאמין לחברי הכנסת, בוודאי לאלה שחתמו, ויש גם חברי כנסת ממפלגות אחרות שלא חתמו, מהסיבות שלהם, אבל עדיין גם הם יחד איתנו בתוך המאבק הזה. הם אמרו היום דברים מאוד מאוד ברורים, שלא השתמעו לשתי פנים. ואני מאמין שבסופו של דבר יקרה אחד מהשניים, או ששרי האוצר והחקלאות יתעשתו ויורידו את פרק החקלאות מחוק ההסדרים וניכנס להידברות מסודרת, או שחוק ההסדרים, במידה והחברי כנסת אכן יעמדו בהבטחה, פשוט לא יעבור. בהחלט. עמית יפרח, מזכ"ל תנועת המושבים ויושב ראש התאחדות חקלאי ישראל, נראה באמת כיצד הלחץ שלכם יצליח לשנות כאן את מה שיקרה בכנסת ממש בקרוב. תודה רבה לך. תודה רבה לך וערב טוב. ערב טוב. זהו, אנחנו מסיימים כאן את התוכנית שלנו ערב טוב כנסת, אבל אל תלכו לשום מקום, אנחנו בשידור חי, עוברים מיד לציוצי ערב. ניתן לכם טעימה ממה שקרה היום ברשתות החברתיות, נצלול קצת פנימה אל תוך הציוצים, כמובן, הכל בנושאים האקטואליים של היום הזה, אז מעברון, ומתחילים מיד עם ציוצי ערב.